שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית בגבעת רם. כאן שמורים אוצרות שלנו, תרבותיים, היסטוריים, וכאן אני רוצה לספר לכם 3 דברים שלא ידעתם על חנה סנש. חנה סנש נולדה ב-1921, נרצחה ב-1944, ילדה. המוצג הראשון שאני רוצה להראות לכם הוא מכתב מחנה סנש לאחיה, כנראה האחרון שכתבה בחייה. המכתב נכתב באנגלית ב-1944, באנגלית כנראה מטעמי צנזורה. פשוט אם משתמשים בשפה הרווחת, המכתב יעבור מהר יותר מתחנה לתחנה. My dear George היא פותחת, ואז מבקשת ממנו לכתוב מכתב לאמה בשמה, ומרשה לו לזייף אפילו את חתימתה, ומוסיפה בהומור, אתה יכול לזייף את החתימה שלי, אבל לא במה שנוגע לכספים. המכתב הזה נכתב ימים ספורים לפני שחנה סנש חצתה את הגבול מקרואטיה להונגריה, שם נתפסה מהר מאוד והוצאה להורג. בשנת 1950 הועלו עצמותיה של חנה סנש מהונגריה לקבורה ממלכתית בישראל. הלוויה הצבאית נעשתה ברוב עם, אונייה הביאה את הארון לחיפה, משם הועבר הארון לשדות ים, משם לתל אביב ומשם להר הרצל, כשמצנחים שחורים מצניחים פרחים בדרך. הכרזה הזו היא כרזה של עיריית תל אביב, שקראה לתושבים להתגודד בצידי הדרכים ולחלוק כבוד אחרון לגיבורה חנה סנש. רחובות אלנבי, בן יהודה והעלייה נסגרו לתנועה, והעסקים שבהם נסגרו בצו של ראש העיר. אני רוצה לחתום את ההשלשה הזאת בשיר נבואי וקורע לב, שכתבה חנה סנש, בת 20 בנהלל, בשנת 1941. השיר כתוב בכתב ידה על דף מחברת, והוא נקרא למות. למות, צעיר, למות, לא רציתי. אהבתי את השמש החמה, האור, השיר, ניצוץ של זוג עיניים, ולא רציתי הרס, מלחמה, לא רציתי. אך אם נגזר עליי לחיות היום, בשפך דם, בהרס האיום, אגיד, ברוך השם בעד הזכות לחיות, ובו יבוא שעה למות, על אדמתך, ארצי, מולדתי. חנה סנש לא זכתה למות על אדמתה, אבל היא זכתה להיקבר באדמתה, בישראל, בהר הרצל. כל המסמכים האלה ועוד הרבה אחרים מחכים לכם כאן בספרייה הלאומית, בגבעת רם, בירושלים. אנא, בואו.